אימא, אני לא הייתי שמה את הילדים שלי בקו ראשון, ואני לא מכירה אם ישראלית שתסכים את זה, את החיילים, את הבנים שלהם החיילים, מאוד קשה לשלוח לצבא. את שלב לא שמתי בקו ראשון. אני נסעתי בדרך רגילה בעיר שהיא נחשבת עיר שלום. מאות אלפי ישראלים ותיירים מבקרים ביריחו כל יום. הבקבוק נכנס לתוך הרכב, האש התפשטה ועברה אחורנית, שלב ישבה מאחורנית בכיסא תינוק, והייתה מוקד האש. זהו, שלב נפגעה מאוד מאוד קשה. הבעיה הייתה שהייתה תלויה בתוך הכיסא, היה לי מאוד קשה לחלץ אותה, ואני פתחתי את הדלת האחורית וניסיתי לחלץ את שלב. ושלב כבר הייתה כולה אש, זה היה ממש להיכנס לאש. הידיים שלי נשרפו, וגם היא נשרפה, והיה לי מאוד קשה לחלץ אותה, ניסיתי למשוך אותה והחליקה לי מהיד. היא עברה השתלות ביד שמאל, כל יד שמאל ויד שמאל קילפו לה את האור, כי הייתה בסכנת חיים בגלל האור, והשתילו לאור שם, אצבעות יד שמאל נשרפו ונפלו. מלבד זה החיים השתנו לגמרי. כל פעם הטיפולים הולך לבתי חולים, כל הילד יש להם שיער ארוך, לשלב היה שיער ארוך, יש בהם דירה בבית, כל הסיכות והגמיות שלה. שאני עדיין שומרת, אולי במקרה. אני בדעותיי ממש בעד השלום, תמיד הייתי בעד השלום. כי אני לא מוצאת דרך אחרת שאפשר לחיות פה, במקום הזה.